שלום לכם, צופי ערוץ טוב, אני כאן חגי לובר, מראיין, ואנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו בערוץ יוטיוב, להצטרף אלינו בכל המדיות החברתיות שבהם אנחנו נמצאים. והיום אנחנו עוסקים בנושא של עלייה לארץ, אבל דווקא לא עלייה שבהכרח אנחנו מוחאים עליה כפיים. מלחמת רוסיה ואוקראינה יצרה מצב שבו יש הרבה אנשים שמעוניינים לעלות לארץ, אבל חלק מהם לא יהודים. ואנחנו אומרים שלום ללאה אהרוני מארגון עם אחד. שלום לך. אנחנו מדברים על חרדים, הרבה מאוד. מוצצי דם או לא מוצצי דם, ואנחנו מדברים על זה שהם צריכים ללמוד לימודי ליבה, או לפחות חלקים מהממשלה, מהכנסת, דורשים מהם ללמוד לימודי ליבה. הופתעתי לראות שגם בארצות הברית יש ארגונים יהודיים שמבקשים יותר התערבות, מעורבות כספית, כלומר יותר תמיכה בבתי ספר של הציבור החרדי שם, וגם שם יש אנשים שדורשים מהם ללמוד לימודי ליבה ולהתערב בתכנים שלהם כתנאי לקבלת אותם כספים. ההבדל הוא שראש עיריית ניו יורק, אריק אדמס, מתייחס לזה קצת בצורה אחרת, ואני מבקש ממך שיחד נצפה בקטע המדהים הזה. בבקשה. נדבר רגע על אריק אדמס. הוא ראש העיר ניו יורק, והוא מתארח באירוע של ה-OU, ה-Orthodox Union, לפני שבוע, ואומר את הדברים הבאים. But instead of us focusing on how do we duplicate the success of improving our children, we attack the yeshivas that are providing a quality education that is embracing our children. These schools have turned around the question mark of how are our children. You are making an exclamation point that's saying our children are fine. We need to be duplicating what you are achieving. וואו, אני קודם כל חייב להגיד לך שמה שתפס אותי בקטע זה שהוא אומר ישיבס, ממש הוא ליטאי משלנו. איך את מסבירה את התופעה הזאת? הוא באמת מוקסם מהחינוך החרדי? לא, אז אני אתן לך את הרקע לסיפור הזה. קודם כל, בתי ספר יהודים בארצות הברית לא מקבלים שום מימון מהמדינה, הם בתי ספר פרטיים לגמרי, למעט אולי הסעות והזנה, אבל החינוך הוא פרטי לגמרי, והם לא מקבלים שום כסף מהמדינה, זה קודם כל. דבר שני, בחודשים האחרונים, עיתון הניו יורק טיימס, המרכזי בארצות הברית, מוביל מהלך הכפשה עיקש נגד הקהילה החרדית ונגד מערכת החינוך שלה במיוחד. ניו יורק טיימס מקביל למה אצלנו? ניו יורק טיימס מקביל לארץ? זה כמו ידיעות אחרונות, כן, או הארץ, כן, מבחינת ה... אז הוא מוביל מהלך של הכפשה של היהדות החרדית. מעניין. ומערכת החינוך שלה. 12 כתבות ב5 חודשים על מערכת החינוך החרדית בניו יורק, עם הכפשות מאוד קשות. כל הדברים שאנחנו מכירים, חרדים מוצצים את הדם, חרדים מוצצים את התקציבים, חרדים מושחתים. מה, ככה הם מתבטאים? ככה הם מתבטאים? זאת אומרת, גלית גוטמן עשתה גזור הדבק. אלה הסיפורים שהם מספרים. כמובן, תוך התעלמות מוחלטת מהאתיקה העיתונאית, ועל רקע הדברים האלה יש עלייה של פי 2 בתקיפות אנטישמיות בניו יורק, שכשתי שליש מהם הם נגד החרדים כמובן, נגד מי שרואים עליו שהוא יהודי, ועל הרקע הזה ראש עיריית ניו יורק יצא עם ההצהרה הזו. צריך רק להבין שבמערכת החינוך הממלכתית של מדינת ניו יורק, של העיר ניו יורק, כ-80% מהתלמידים מסיימים את הבית ספר בלי לדעת לקרוא. אז כשניו יורק טיימס יוצא נגד הישיבות על חוסר יוצא בעד הישיבות. ניו יורק טיימס יוצא נגד הישיבות. כשניו יורק טיימס יוצא נגד הישיבות, כאשר הבתי ספר הממלכתיים של ניו יורק לא יודעים ללמד את הקריאה וכתיבה ומתמטיקה, זאת הכפשה נגד החרדים. תגידי, את חושבת שהניו יורק טיימס קצת מושפע ממה שקורה פה בארץ? זאת אומרת, הוא לוקח השראה שאם ליהודים מותר לתקוף חרדים,
אז אולי גם לא מותר לתקוף חרדים, וזה לא נקרא אנטישמיות? אני חושבת שזאת מערכה אחת גדולה בכל העולם, כי אותן תופעות אנחנו רואים בעוד מדינות כמו בריטניה לצורך העניין, ובסוף יש פה מחלוקת על מה זה חינוך. תשמע, רש"י מגדיר חינוך כהכנת אדם או כלי לשימושו העתידי. בחברה הליברלית סביבנו, הייעוד היחיד של האדם הוא להיות יצרני ולהכין אותו למקום עבודה, ולכך מופנית מערכת החינוך במידת הצלחה כזו או אחרת. בקהילה הדתית, החרדית, מדדי ההצלחה הם אחרים לגמרי, ולצערנו החברה הליברלית לא מצליחה לבלוע את הצפרדע הזה, ולא מצליחה להיות באמת ליברלית ופלורליסטית, לקבל את הערכים שלנו. אבל תראי, יש שני דברים בחינוך בבית ספר, ואני מתייחס כרגע לוויכוח שיש פה בארץ. יש חינוך לערכים, להיות אדם מוסרי ואדם טוב ואדם מועיל ואדם נחמד, ויש גם הקניית כלים להתמודד בשוק העבודה, להתמודד כאזרח שתורם למדינה. באים אנשים ואומרים, אני חושב שאפילו יאיר לפיד וחבר מרעיו, יסכימו שחינוך, מבחינת חינוך לערכים, החברה החרדית מחנכת לערכים ומגדלת אנשים טובים וישרים, ותעיד על כך רמת הפשיעה הנמוכה בבני ברק, כדוגמה, ובשאר המקומות של החרדים. אבל הם יגידו לך, זה לא מה שאנחנו טוענים, הם יגידו לך, כל הכבוד לערכים, אבל לא נותנים הזדמנות לנער חרדי שיבחר לא ללמוד, רבים יש כאלה, להשתלב בשוק העבודה, ולכן אנחנו לא מבקשים מכם שתלמדו היסטוריה על פי השיטה שלנו, לא מבקשים מכם שתלמדו תנ"ך על פי השיטה שלנו, אנחנו מבקשים סך הכל 4 דברים, מחשבים, מדעים, אנגלית ומתמטיקה, זה הכל. האם את יכולה להבין את הטענה הזו? בהחלט אני יכולה להבין את הטענה הזו, ואני חושבת שיש בתי ספר בקהילות מסוימות חרדיות, שבוחרות ללמד את זה, אבל אני חושבת שאנחנו צריכים לתת מספיק אמון לקהילה ולהורים, לבחור את דרך החינוך של הילדים שלהם, ולא להכתיב להם. אני לא חושבת שזה המקום של המדינה להכתיב להורים ולקהילה איך לחנך את ילדיהם. אלא אם כן המדינה באה ואומרת, אנחנו רוצים שאנשים ישתלבו בשוק העבודה, כדי שהם ישלמו מיסים, כדי שנוכל כולנו יחד לשאת בנטל, ואם מראש אתם מגדלים אנשים טובים, מוסריים, ערכיים, אוהבי יהדות, אבל אנשים שלא יכולים להשתלב בשוק העבודה, אתם יוצרים מצב, גם לעצמכם אגב, אתם יוצרים מצב שלא מאפשר לאנשים האלה להשקיע במדינה, וממילא גם להיות מסוגלים לקבל מהמדינה. אבל בוא נסתכל, אני חושבת שדווקא, לגמרי אני מבינה את הציון, אבל בוא נסתכל על הסיפור של ניו יורק. כי בניו יורק אין צבא, אין שוויון בנטל, אין נושא של הנטל הכלכלי, כל הנושאים האלה, כל הטיעונים האלה שהם כל כך מרכזיים לוויכוח בישראל, לא קיימים בניו יורק, כי בניו יורק החרדים כולם עובדים, ואין שם צבא ואין שוויון בנטל, וגם שם המערכת יוצאת נגד החינוך החרדי, וזה קורה גם בבריטניה ובעוד מקומות. כלומר, את אומרת דבר כזה, ובאמת עם הדבר הזה, את אומרת דבר כזה, ועם הדבר הזה באמת נסכם, את אומרת, יכול להיות שאם היה דיון, שהוא דיון ענייני, והיה לוקח את הנושא הזה של שילוב בחברה, מבלי כל רעשי הרקע של מוצצי דם, של אנשים רעים, של אנשים שהם לא תורמים, של אנשים שהם שולחים ידיים, כמו באיזה איור שראיתי דווקא בעיתונים בארץ, שקצת דומה לאיור אנטישמי של יהודים עם זקנים שדוחפים ידיים לכיסים של הצבר המופלא והתומך והנושא את הנטל. אם היה דיון כזה בלי רעשי הרקע, יש סיכוי שהיינו בסופו של דבר מגיעים לאיזושהי הבנה, לאיזשהו פתרון שהיה מוסכם על שני הצדדים. לחלוטין. אז אני מאוד מאוד מודה לך על הרעיון הזה, ושנצליח כולנו. תודה רבה לך. ותודה רבה לכם, צופים יקרים, ואנחנו שוב מזמינים אתכם להצטרף אלינו כמנויים, לראות אותנו ביוטיוב, לראות אותנו באתר שלנו ובשאר המדיות החברתיות. תודה שהייתם איתנו, כאן חגי לובר, שיהיה לכם יום נעים.